אנחנו ממשיכים אל פרק המגזין שלנו בסדרת הכתבות אפס בתכנון על מחדלי התכנון הגדולים של ישראל. שכונת קריית היובל שבירושלים, מתחם גיורא בגבעת שמואל, מרכז עיר רמלה, כולם אזורים ותיקים שסובלים מהזנחה קשה כבר עשרות שנים. ערב אנחנו מבקשים לבדוק מדוע ישראל מעדיפה לבנות יחידות דיור חדשות, ליצור עוד ועוד פרברים לערים, במקום לחדש את מרכזי הערים. הפרק השלישי של אפס בתכנון, סדרת הכתבות של אבי עמית, תחקיר שרית שוורץ, הנה. אני לא רוצה להביא אותך, אבל גשר הזה הוגדר על ידי עיריית ירושלים כמבנה מסוכן. מבנים מסוכנים. לא, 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 לא רעידות אדמה. בשגרה. ברוכים הבאים למתחם אולסוונגר שבירושלים. 320 משפחות מתגוררות כאן בשיכוני הענק שנבנו עם קום המדינה. שמעת על תוכניות של פינוי-בינוי של המתחם? כן, אנחנו ממש בעד. טוב, בהצלחה. תיזהרו פה על הגדר. המקום הזה מסוכן למגורים, מוזנח בצורה מחרידה, לא ראוי, זה ממש אנדרסטייטמנט. לכן החליטו לפני שנים שאין טעם לשפץ, צריך להרוס ולבנות מחדש. פינוי-בינוי או בשמה מצוחצח, התחדשות עירונית. ממתי מדברים פה על פינוי-בינוי, התחדשות עירונית? שנות ה-90. אלא שנות ה-90. שנות ה-90. מדברים, מדברים. אנחנו היום 26 שנה אחרי, והמתחם הזה עדיין עומד. למה זה תקוע כבר 26 שנה? כי אין כדאיות כלכלית. כי בעצם הצפיפות כאן היא כל כך גדולה. וכדי להגיע לכדאיות כלכלית צריך להכפיל כפול 3.5-4 את יחידות הדיור. אף אחד לא משתלם. זה תקוע. זה תקוע, וזה תקוע. ומנגד, כשאתה מסתכל מולך, לקחו שטח איכותי ברמות מטורפות, טרסות, ירוק, ופשוט החריבו אותו לטובת מגדלים מכוערים שקוראים להם נוף עין כרם. היה מי שתיקן את השלט הזה כאן, הרס נוף עין כרם. הרבה יותר קל לגזור סרטים ולהגיד הקמנו שכונות חדשות. כמה מתחמים אנחנו מדברים בישראל של התחדשות עירונית שהממשלה... הממשלה הכריזה כ-130 מתחמים כאלה בכל הארץ. כמה קרו? בין 5-6. זה הכל? זה הכל. המדינה השקיעה בזה מאות מיליוני שקלים. שילמה כסף על תכנון. 16 שנים ושום דבר לא קורה. אז יש פה איזושהי תקלה. התחדשות עירונית טובה לא רק לדיירים עצמם, אלא בעיקר לכיס הציבורי. ההשקעה של המדינה בבניית יחידת דיור חדשה לגמרי היא 160 אלף שקלים. לעומת זאת, כאשר מדובר בפרויקט של פינוי-בינוי, המדינה משקיעה בכל יחידת דיור רק אף שקלים, רבע. זה נובע בעיקר מהסיבה הפשוטה שהתשתיות, גם אם הן דורשות חידוש, כבר קיימות. ולמרות זאת, מדינת ישראל ממשיכה לבנות שכונות חדשות. במקום לשפץ את אלה. במקום לעשות התחדשות עירונית. הנה, לאחרונה, ב-2015, משרד השיכון, הוציא מכרזים לתכנון בגובה של 82 מיליון שקל של שכונות חדשות, ואף אגורה על התחדשות עירונית. אני באתי לגור פה 79, אמרו לי, אוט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 ו
מתחם גיורא שבעבעת שמואל הוא המתחם הראשון בארץ שהוכרז מיועד להתחדשות עירונית. 500 משפחות גרות פה? ולא נגעו בזה מאז קום המדינה. זה נראה לך כאילו נגעו? תסתכל מה זה. אפילו תנסה ככה לחוש את האבן, את התאריך שהיא ממש מתפוררת, תראה את חוטי התקשורת. ברורה. המתחם המדכא הזה שוכן בליבה של עיר מבוססת מאוד מבחינה סוציו-אקונומית. מה שמדהים פה זה שבצד השני של הרחוב יש בניינים חדשים לגמרי, ופה זה נראה כאילו מישהו שכח את המקום. גטו שמשווע כבר יותר מ-20 שנה שמישהו יפיל את החומות. תסתכל את הפוטנציאל שקיים. אלה בניינים שכבר חדשים. גם אוכלוסייה יותר חזקה. ממש מהצד השני של הרחוב, מתחם גיורא, שהיה יכול לראות ככה. היה יכול לראות ככה, היה יכול להיות מצב של win-win situation. איפה שר הסיכון? איפה? כבר 20 שנה, כמה יכולים לגור פה בגבעת שמואל, יכלו לגור בדירות האלה? איפה? למה זה תקוע? למה אין תשובות? ספרים לנו רק סיפורים פה. זה לא קורה כי אנחנו הולכים ישר לקיצוניות השנייה, הולכים לפינוי-בינוי. זאת אומרת, בוא ניקח את מה שיש פה, נהרוס ונבנה מחדש. עכשיו, מכיוון שהמדינה אמרה, אני לא שמה על זה כסף, אני רק נותנת זכויות, אז בעצם זה נתון ליזמים.
שצריכים להרוויח. אם יש פה X יחידון, צריך להכפיל את זה פי 4 או פי 5, ואז פה צריך כמויות אדירות של יחידות דיור, שבעצם מפירות את כל הסדר העירוני ומשנות פה את כל הסיטואציה. יש לנו פה כמה מפות שעוסקות בהתחדשות העירונית. רבים לקחת את כל ה-9,000 יחידות ואת כולם ביחד, לנסות ולהסיר מעל פני האדמה. להרוס? לבנות בינוי, בינוי. יואל אבי, השריף של רמלה, מתכנן להרוס את מרכז העיר העתיק ולבנות במקומו 45,000 יחידות דיור חדשות. אצלו השיטה הפוכה. קודם בינוי, אחר כך פינוי. זו שכונה, אחת משכונות השיקום שאנחנו מדברים עליהן בפרויקט של בינוי-פינוי. איך זה בדיוק יעבוד? כדי לברר, אנחנו מצטרפים לסיור עבודה של יושב ראש ועדת הרפורמות, חבר הכנסת אלי כהן, במתחם הראשון שבו זה מתוכנן לקרות, מתחם יוסף טל. הרעיון הבסיסי הוא ללכת ולהתחיל לבנות בניינים חדשים. בניין החדש, תועתק המשפחה. כלומר, קודם בינוי ואחרי זה פינוי. כן. כמה משפחות יש פה במתחם יוסף טל? כ-900. שכבר כמה שנים מחכות להתחדשות העירונית הזאת? כל פעם עם השאלות המכשילות. בשנת 2015 נבנו במסלולים של התחדשות עירונית 4,000 דירות. אנחנו תוך 3 שנים נעבור את ה-10,000 יחידות דיור במסגרת הזאת. משרד הבינוי והשיכון ב-2015 הוציא 82 מיליון שקלים על תכנון של שכונות. כמה כסף הוא הוציא על התחדשות עירונית? הוא הוציא כמה מיליונים כאשר נתן תקציבים לאותם שכונות. סליחה, אתה גר פה? 25 שנה. רוצים את זה? מי לא רוצה את זה? כולם איך ששמעו, כולם רצו לחתום. באיזה שנה הבניין הזה נבנה? לכאורה, בעבור תושבי שכונת המצוקה, הפרויקט של אבי הוא כמו שיחת טלפון מיראלה ממפעל הפיס. לכאורה. כמה הדירה הזאת שווה היום? 500, 600. כמה צפוי? כמה היא אמורה להיות שווה אחרי שיהיה פה פינוי-בינוי? לא, אילו זו הדירה הזאת לא תהיה יותר. אתה הולך להעביר אותו לבניין אחר בכלל? בניין הזה יפרס ובמקומו יהיה מגדל? תהיה שכונה עם 12 מגדלים, זה 12 Towers נקרא השכונה הזאת. 12 Towers, ההזדמנות שלכם לקחת חלק בפרויקט המוביל והיוקרתי בעיר רמלה. ברמלה הלכו בקטן, פרויקט צנוע כזה. במקום גינות מוזנחות, בריכה, מרכז קניות, מרכז רפואי ואשכול בתי כנסת. הבטיח לנו שב-2019 השכונה הזאת תראה אחרת לגמרי. כן, היא תראה אחרת לגמרי, תראה מזעזע. יהיו פה המון מגדלים. מה רב המגדלים? המגדלים הם הסלאם סבא. לתחזק מגדלים זה מאוד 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 יקר. שיטת הפינוי ובינוי של מגדלי ענק יוקרתיים, כך מסבירה אנג'ל, היא מתכון לאסון חברתי. נכון. הנה, האישה הראשונה שתלך מפה, כי לא יהיה לה כנראה כסף ל... עלויות המחיה הגבוהות במגדלים האלה לא יאפשרו לדבריה לאוכלוסייה המקומית להמשיך ולגור שם. אז למי זה בכל זאת טוב? יזמות פרטית שתיכנס לפה, שכדי להפחית לה את הריסקים, יחס הבינוי הוא גבוה. כנגד כל החמש יחידות שנמכרות ומשווקות, הן בעצם מממנות את הפינוי של הדירה הבודדת. תהיה של היזם זה יהיה רווחי, עושים פה מכפיל 5. זה אומר שיהיו פה פי 5 דירות ממה שיש פה. בעולם, כשעושים התחדשות עירונית, המכפיל הוא 1.5, המכפיל הוא 2. אי אפשר שהדבר היחיד שאנחנו חושבים עליו, זה הכלכליות של היזם מה חדש. מה הפתרון שלך? איך בניין הזה צריך להיראות לשיטתך? קח את המגדלים האלה ותשכיב אותם פשוט. למה שזה יהיה כדי כלכלית ליזם? הרי אם הוא לא מקבל עכשיו זכויות... הרי זה בסוף עניין של שטח, נכון? יזם את אותו מספר דירות כדי להרוויח את 20% שלו. אם תעשה בנייה יותר צפופה, שהיא קודם כל מוצלחת בשביל האנשים האלה שהיום נדמה להם שאם הם יקבלו דירת 4 חדרים, אז בא לציון גואל. השיטה של אנג'ל הוכיחה את עצמה כמעט בכל מדינה מערבית. במקום לחשוב רק על הרווח של היזמים, המדינה מכניסה את היד לכיס ונותנת קרקע חינם ליזם. כך נשמר התמריץ שלו לבנות, אבל באופן שמותאם יותר לאורח החיים המקורי של התושבים. בנייה נמוכה יותר, צנועה יותר, כזאת שלא צריך להיות מאיון עליון כדי להמשיך ולגור בה. אז למה זה לא קורה גם כאן?
כי בישראל מעדיף לתת לכוחות השוק לתכנן את ההתחדשות העירונית. מי מתכנן את העתיד שלנו? רק לא אדריכלים. מקצוע החברתי הזה שהיה יכול כל כך להיטיב עם החיים שלנו, מי סופר אותנו? אף אחד לא רואה אותנו ממטר. אלוהי הכסף מתכנן את העתיד שלנו.